שני אבו נפחות. רבותיי, יש פה שיא ישראלי חדש. יש בווידאו, אדוני, יש בווידאו, שתי אבו נפחות, שיא עולמי פה. מגנט אבו נפחות בשידור חי. בטוח וידאו, רץ מספרה. תראה אלה. מה אתה עשה לו, רמברי? אלוף אתה. מה אתה עשה לו, רמברי? כן. רגע, אל תערוג זאת, ייכנס הפוך. וואו. איזה נעילה זה היה, כל אחד נוגח מצד אחר. לא הבנתי מה זה. דקה אני מביא סמרטוט. בוא נפיני, תודה אחי. רק אתה מסוגל להתעסק עם החרא הזה. הוא אלוף אני רואה, אימנת אותו טוב. מה סעדיה? צ'יק צ'ק ומשחרר להם. יאללה, בוא נעזור סבר. נו, ברוך השם.